בואו נדבר על הבעיה שאני רוצה לפתור, היא לפתור אותה ברווחת האנושות. לא מתעניין בדברים פרטיים כאלה שמי שנותן לי, אני יותר מוזרים, יותר חריגים של לרווחת האנושות. הרעיון של רווחת האנושות הוא לא רעיון רווח, אלא לדעתו של דבר הוא אפילו מתכווץ, אם אנחנו מסתכלים על הרמה של הנורמות שמדברים עליהן, פלחת העסקית. אתה פותר בעיות שהמסגרת שבתוכה אתה מתפרנס, זה אותה שתקדור. כמובן יש גבולות.